כזה גדול. ערב טוב, חברים יקרים. זו זכות גדולה להיפגש. מה שרציתי לגעת הערב זה קשור גם למה שדיברנו ביום שני, לנושא שדיברנו בעצם על הבירור הזה, על מה אני נלחם בחיים שלי באמת. ואחד הדברים שיש לי בקשה עמוקה למצוא אותם במסע החיים, במסע שלנו, זה את האדמה שבתוך הלב, את הקרקע שבתוך הלב. זאת אומרת, יש לנו המון המון בחירות שמגיעות מתוך הרצון העמוק באדמה. אדמה זה משהו מאוד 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 משמעותי בחיים שלנו. ממש משמעותי. אולי זה התיקון, אחד מהתיקונים הכי עמוקים שיש לנו בדורות, זה תיקון האדמה. ממש ככה. אנחנו יודעים שגם האדמה הייתה שותפה בכל המקרים שקוראים בספר בראשית, אדם וחווה. גם האדמה היא עוברת שם תהליך של כאב, ארורה האדמה בעבורך. אחרי זה אצל קין והבל, גם כן, שלום עליכם, שמע. שמשמע אותך, כל דמי אחיך זועקים מן האדמה. אחרי זה במבול, אז האדמה עוברת שם הטראומה רצינית ביותר. יש לנו תיקון עמוק עם האדמה. אדם, ההמשך שלו זה האדמה. פלא גדול. ובעצם האדמה, יש לנו זוגיות עם האדמה, יש לנו בעצם מקום של חיבור בין אדם ואדמה. החיבור שיש לי מול האדמה הוא בעצם המסע שלי בחיים, לראות אדמה היא גם קרקע של יציבות, והיא גם מקום שדרכו החיים שלי יכולים לצמוח, לפרות ולרבות. אנחנו בעצם זורעים זרעים בתוך האדמה והיא מוציאה דברים. זה החקלאי עושה. רוב האנשים שיושבים פה כנראה לא עוסקים בחקלאות, אולי. אולי חלק כן, בטח יש פה כמה שכן, זכו. אבל כל אחד מאיתנו יש לו איזשהו קשר לאדמה. אנחנו בעצם משקיעים מסה של אנרגיה בקרקע, כל אחד בקרקע שלו. ולפעמים יש לנו אכזבה מאוד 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 גדולה. ממש כאב גדול. שאומרת, שמה, אני משקיע, ואני, דברים לא יוצאים כמו שאני רוצה. ולכן הנקודה שרציתי לגעת בה הערב, הנקודה שרציתי לגעת בה, זה האדמה שנמצאת בתוך הלב. איך אני מוצא אותה? זה מסע של חיים, אז כנראה שבסוף הערב הזה, אנחנו נקבל אולי איזה כמה נקודות בעניין הזה. זו נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, אבל בעצם כשאני מאבד את האדמה שלי, אני מאבד את המצפן שלי. ואני מאבד את המרחב שלי. ואני מאבד את החיבור שלי לאינטימיות. אלה שלושת הדברים שאני מאבד כשאין לי את האדמה שבתוך הלב. אני מחפש את האדמה הזאת בחוץ,
שנים על גבי שנים, אבל בעצם אני לא יכול למצוא את האדמה בחוץ, עד שאני לא מוצא את האדמה בתוך הלב. בפרשה שאנחנו קוראים עוד יומיים, פרשת נוח, מובא איך הבורא פשוט שומט את האדמה מתחת לרגליים, חוויה נוראית. ואז כולם מגלים שבעצם האדמה הזאת היא לא הייתה האדמה שבתוך הלב. נוח, הוא מוצא אדמה אחרת. אדמה שהיא בלי אדמה. הקרקע שהיא בלי קרקע. זה הקרקע שנוח מקבל במסע הזה, הטראומטי והכל כך מזעזע שנקרא מבול. וזה מה שכל אחד ואחת מאיתנו מקבלים כשאנחנו עוברים מסע טראומטי ומזעזע שנקרא מבול. כי כל בן אדם שהוא בחיפוש פנימי עמוק, הוא הגיע לחיפוש פנימי עמוק בגלל שבאיזשהו שלב בחיים שלו מישהו, לא נגיד שמות, לקח לו את האדמה. זאת אומרת, כל אחד שהוא נמצא בחיפוש פנימי עמוק, הוא מחפש אחרי האדמה שבלב. זה לא בגלל פריבילגיה, אלא בגלל שהוא הבין באיזשהו שלב, מוקדם או מאוחר, שהאדמה הזאת שבטחתי בה, היא לא באמת אדמה. והיא לא תיתן לי את המענה למה שאני זקוק לו. אני זקוק לאדמה שהיא ללא אדמה. אחרי שנמצא את האדמה שלי שהיא ללא אדמה, אני אוכל לחזור ולהתחבר לאדמה. להתחבר לאדמה זה דבר מדהים. להתחבר לחומר זה דבר מדהים, זה דבר חשוב. להתחבר למציאות זה דבר נפלא. ויש לנו תקופות ארוכות של מסע, לפעמים לקחת איזשהו מפגש אחר מול המציאות, כדי למצוא את האדמה שבתוך הלב. אף אחד לא בוחר בעצם במסע הזה, אבל זה מסע שהוא, שאני מגלה אותו מתוך איזושהי בגרות פתאום ופקיחת עיניים, נפקחות העיניים, שאז אני בעצם מגלה שהאדמה שחשבתי שנותנת לי יציבות ואני יכול להתבטא בה, היא לא נותנת את המענה שאני זקוק לו. אני לא מתמלא שמה. ואז אני יוצא למסע חדש, לחפש את האדמה שבתוך הלב, לחפש את המרחב שלי, לחפש את המצפן שלי, ולחפש את האינטימיות שלי. פלא גדול, איזה מתנה גדולה. אלה שלושת הכלים הגדולים שאיבדנו כשאיבדנו את האדמה שבלב. כשאני מאבד את המצפן הפנימי שלי, זה בדרך כלל מתבטא בזה שאני שואל את עצמי, טוב, על מה אני רוצה? וכשאני מקשיב למה אני רוצה, אני שומע טו מין צלצול כזה של הבתי חולים כשמישהו במצב, כשבדרך כלל מישהו במצב לא כל כך טוב, רגע לפני החברה קדישה. אני לא יודע מה אני רוצה, תנסה להקשיב טוב. אולי אתגר אחר, אולי. הדבר האחרון שבן אדם מחפש, שזקוק לפתרון, הדבר האחרון שאני צריך לו כשאני איבדתי את המצפן שלי, זה פתרון טכני. לכן הרבה פעמים אני ניגש כשאני, בלי מציאת המצפן שלי, המדריך הפנימי שבי, ההדרכה הפנימית, אני ניגש לבן אדם ואני אומר לו, שמע, אני לא יודע מה לעשות שנה הבאה. הוא אומר לי, לך תלמד משפטים. סבבה. פתרת לי את כל המסע. איזה יופי. אני כבר 3 שנים תרמיל על הגב. אני לא ישן בלילות ואת אומר לי, ובעצם סגרת את הפינה הזאת. איזה יופי. חבל שלא התייעצתי לך לפני 5 שנים, עוד לפני שהיה לי את המצוקה שמה אני אעשה. כיוון שבעצם הדבר האחרון שבאדם זקוק לו כשהוא בעיבוד מצפן, זה פתרון טכני. זה לא מה שאני זקוק לו. אמפתיה יכולה לעזור. שוויון בנטל. להבין את עומק הברוך שאני נמצא בו, זה יכול לעזור.
אבל בסופו של דבר יש לי את העניין למצוא את המצפן שלי. נקרא את הפסוק מהדף. וירא אלוהים את הארץ והנה נשחתה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. פלא גדול. זאת אומרת, שכשאני מחפש את הפתרון שלי בארץ, את הפתרון שאני מבין שהוא הרבה יותר עמוק, אני רק מרגיש שכל צעד שלי עושה עוד ועוד ועוד יותר בלגן. החוויה הזאת היא בעצם של מבול, זה חוויה של הצפה רגשית, פשוט לא נעימה. זאת אומרת, כשאני מתקרב לעולם הרגש שלי, אני קולט מבול של רגשות לא ברורים, מלאים בבלגן היסטרי. אני יכול לפקוט את זה, אם זכיתי ואני יכול לפקוט, אבל כנראה שאם אני גבר שנולד בשנות ה-80 ומטה, אז די נאבד לי באיזשהו שלב, כיוון שמערכת החינוך ההורית או הגנית או החינוכית הסבירה לי שלגברים אסור לפקוט. הבנות הרוויחו מה שנקרא. ממחזור של שנת 85 ומעלה, המצב כנראה יותר טוב. אולי. אבל אני יכול להיות מוצף רגשית גם בלי דמעות, זה היופי שבדבר. להיות מוצף רגשית זה יכול להתבטא באין סוף של מילים, בלי טיפת הבנה. זאת אומרת, מלל בלי סוף. כשאני מדבר עם המון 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 מילים, זה מבול. כשאני חבר של בן אדם שמדבר המון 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 מילים, אז אני בסכנת מבול. ואם אני מדבר איתו בטלפון, כנראה שאני גם לא אוכל לנתק את השיחה עד שאני אכנס לאיזה מנהרה שתעשה לי את העבודה. פלא גדול. הקדוש ברוך הוא מצווה את נוח, עשה לך תיבה. כלומר, תמצא לך קרקע שהיא לא פה בקרקע. כיוון שהקרקע שכרגע אתה נמצא עליה, היא לא קרקע בטוחה. כל התשובות שאתה מנסה לפתור אותן בקרקע, הם רק יגרמו להשחית את דרכו על הארץ. להשחית את הדרך. הדרך נשחיתה. זאת אומרת, כשהדרך היא מבורכת, היא שמה, אז הדרך יכולה ללמד אותי המון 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 דברים על עצמי. אבל ברגע שנפגעה הדרך, נפגעה לי האמון בדרך, ונפגעה לדרך האמון בי, אז אני צריך לצאת למסע חדש, מסע פנימי, למצוא מחדש את המרחב שלי. למצוא מחדש את האינטימיות שלי. ולמצוא מחדש את המצפן שלי, את שלושת הדברים האלה. התיבה הזאת שאני מבקש להיכנס אליה היא תיבה של אמון מחדש, ליצור אמון מחדש ברגשות שלי, בתובנות שלי, במי שאני. זאת היא תיבה חדשה של אמון מחדש, שכשאני רוצה להיכנס אליה בעצם אני רוצה להבין מה קורה איתי. שלום עליכם, זו זכות, שלום עליכם. אני רוצה להבין מה קורה איתי. אני מבין שאני לא רוצה לזרום יותר עם הלא טוב. זה פלא גדול. רבי יעקב עמדין היה אבץ, הוא מביא פירוש נפלא לימים של סוכות. כל ימי סוכות אנחנו מבקשים מוריד הטל, ורק אחרי שנגמר סוכות, אנחנו אומרים משיב הרוח ומוריד הגשם. בסוכות אני אומר מוריד הטל, אבל אני כן אומר הושענא הושענא. הוא אומר, למה אני אומר את האושנה הזה עוד לפני שאני מבקש גשם? כי אני מבקש תושיע אותי מזרימה גרועה. הוא אומר, לפני שאני מבקש זרימה טובה, אני חייב להיות נושה מזרימה לא טובה, מהמים הזדונים.
זה נקרא המים הזדונים. המים הזדונים פירושם זרימה לא בחירית. אני זורם בלי בחירה, זה חוויה נוראית. אני בעצם מרגיש שאני זורם, כי אני באמת זורם, אבל אני זורם לכיוון ממש גרוע בשבילי. בזרימה של מינוס בבנק, אבל בזרימה. בזרימה של מערכת יחסים שהיא לכיוון מדרדר מאוד, אבל בזרימה. זאת אומרת, אני קולט שאני באמת בזרימה, יש לי איזה משהו ממש, חוויית הזרימה, אני חווה אותה, אבל אני גם חווה אותה בלי שום עונג ממנה ובלי שום דבר טוב. הוא אומר, לפני שאני מבקש, משיב הרוח מוריד הגשם, תביא לי זרימה טובה של רוחניות, של גשמיות, אני צריך לבקש הושענה מגשם ורוח שהם שוברים אותי, שהם לא בריאים לי, מקשרים לא בריאים, מבחירות עצמיות שבחרתי שהן לא טובות לי. הושיע אותי ממי המבול, מהמים הזדונים. כשאני מסתכל על המבול, המבול, אחד מהתכונות שלו, זה שהוא מאוד מאוד מלחיץ. זאת אומרת, יש לי כל מיני משימות ככה שאני תכננתי לעצמי, אני תליתי את השמחה שלי בהצלחה בדרך, ותליתי את ההצלחה בדרך בכל מיני דברים שלימדו אותי, שזה מה שנקרא הצלחה. שמתי לעצמי כל מיני רפים מסוימים בדרך, ועכשיו פתאום שאני רואה שהרף הזה ששמתי לעצמי הוא לא מצליח, אני מרגיש בחוויה של מתח, כי אני רואה שהדברים לא מתקדמים טוב, ואני מרגיש חסר עונים. השמחה שלי היא חסרת עונים, כי בעצם היא לא יכולה להתבטא. ולכן אני חייב להיכנס בחזרה למימד אחר של לבחון את הדברים בתודעה שיכולה להחזיר אותי לכאן ועכשיו. כדי לבחון את התודעה הזאת, אני צריך לחזור פנימה לעצמי, למצוא את האדמה שבתוכי, שבתוך הלב שלי. זה סוד מאוד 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 גדול, כיוון שככל שאני מתרגל למצוא את האדמה שבתוכי, זה ישפיע מאוד על המפגש שלי מול העולם. ברגע שאני לא מחובר לאדמה שבתוכי, אז אני בעצם מנסה להתחבר לאדמה שמחוץ אליי. אני שם שם את היציבות. אני מוצא את עצמי בעצם תלוי ברגשות של הבן אדם שלידי. אם הוא מאשר אותי, אז אני בן אדם בסדר. אם הוא לא מאשר אותי, אז אני בן אדם לא בסדר. זאת אומרת שאני אעשה הכל כדי שהאיש שלידי יאשר אותי. יכול להיות שהאיש הזה זה ההורים שלי, יכול להיות אפילו שהאיש הזה זה הילדים שלי, יכול להיות שזה בן הזוג שלי או חברים שלי, אבל הוא בעצם זה שמחליט אם אני בסדר או לא בסדר. כל המחשבות האלה הם בעצם חלק מהמחשבות של המבול. המבול מביא איתו המון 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 בלבול, שבעצם כל המחשבות, המון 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 מחשבות, והמחנה משותף של כולם זה שאף אחת מהם לא רלוונטית. פלא גדול. אני בעצם נמצא בכפות על ימין ועל שמאל של ריבוי מחשבות, ואף אחת מהם היא לא מחשבה רלוונטית. בשביל לחזק את המצפן שלי חזרה, את ההדרכה הפנימית, מה שמחזק אותה זה אינטימיות, חיבור שלי לאינטימיות. חיבור שלי לאינטימיות זה היכולת שלי ליצור בעצם מקום שבו אנחנו נפגשים. הרבה זוגות רבים מוצאים את עצמם בריבים גדולים מכל מיני סיבות. אחד מהסיבות הגדולות זה הפחד מאינטימיות. זאת אומרת, יש איזה מין מחשבה שמנקרת שאומרת, מה נעשה ביחד? אנחנו פה, הבן אדם הזה ואני, כבר שעתיים ביחד. מה נעשה אם יהיה לנו טוב? על מה נדבר בעצם? זה מין מחשבה קלסטרופובית ומפחידה, שמרוב שאני מפחד שאני לא יודע מה אני אעשה אם יהיה לי טוב עם הבן אדם הזה, על מה נדבר? זה יהיה משעמם טילים, טוב. אז אני בעצם מצליח למצוא כל מיני דברים בבן אדם הזה ובי, שעליהם נוכל בעצם להיות במאבקי כוח. האינטימיות היא מאפשרת לי להאמין בזה שיש אדמה בתוך הלב שלי. זאת אומרת שיהיה לי מה לעשות גם כשיהיה לי טוב עם הבן אדם שלידי. זה פלא מאוד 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 גדול, היכולת להאמין בזה שהבן אדם שלידי אני יכול לבנות איתו מערכת יחסים על אדמה שנמצאת בינינו.
אני לומד לדבר מתוך האדמה שבתוכי. אני לומד ליצור אינטימיות עם עצמי. מרחב אינטימי עם עצמי, זה מרחב שבו אני יכול להיות עם עצמי, בלי השכות של דעת, ולמצוא שם מתיקות, למצוא שם נעימות. להיות בנוחות עם עצמי. נוח מצא חן בעיני השם. להיות במקום נוח ונינוח. המקום הנוח הזה זה מקום שבעצם הוא לא משווה את עצמו רגע אחד לעולם בחוץ, אלא הוא מרשה לעצמו להיות מחובר למה שקורה בפנים. הטבע של נוח היא אפשרה זמן ליצור בו אינטימיות, פלא גדול. האינטימיות והמצפן והמרחב הם שלושתם שזורים אחד בשני, וזה שלושתם, זה בעצם כמו איזה מין מבנה תלת ממדי, שכשאני עוד לא יודע איך לבנות אותו, הוא מבנה נטוש. יש סיפור שאני מאוד מאוד אוהב, שהוא נוגע במקום הזה של המבנים הנטושים שבנו. כשאני בעצם מגלה שיש בתוכי מבנה נטוש, אז אני, יש לי עניין גדול ללמוד לאייש אותו בעצמי, באישיות שלי. האינטימיות והמרחב והמצפן, אלה המקומות הנטושים בתוך האישיות שלנו, שאני צריך ללמוד לאט, לאט, להיות נוכח בהם. זאת אומרת, להפריד את עצמי מהעולם, להפריד את עצמי מהדעות מסביב, להפריד את עצמי מלרצות את הבן אדם שלידי. אני מסתכל על הבן אדם שלידי ואני אומר לעצמי, אני לא יכול לתת לבן אדם הזה שהוא זה שיחליט את גזר הדין שלי, אם אני רצוי או לא רצוי, אם אני בסדר או לא בסדר. יש ביטוי בגמרא שנקרא, לא מפיה אנו חיים. זאת אומרת, לא מפיו אנו חיים. אני לא חי מהפה שלו. כשאני לא חי מהפה של הבן אדם, הכוונה שלא הוא יחליט אם אני חי או לא חי. לא הוא יחליט בעצם אם אני מאושר או לא מאושר, בסדר או לא בסדר. זה אחד מהיכולות שלי להיכנס לתוך הטבע. ברגע שיש לי כל מיני מוסכמות חברתיות על עצמי ועל העולם, אני בעצם נותן למציאות שסביבי, לאנשים שסביבי, להחליט מי אני, להגדיר אותי. לאט לאט אני רוצה ללמוד איך לחזק את המרחב הנטוש הזה. יש סיפור נפלא על איזה איש אחד שיום אחד נסע עם הסירה שלו על הים, ופתאום הסירה התבלבלה בדרך והוא הגיע לאיזה אי, והיו שם כל מיני טיפוסים כאלה עם עצמות בין האוזניים כאלה, הילידים מה שנקרא, והם תפסו אותו והרימו אותו על איזה כיסא מאוד מאוד גדול, וכולם ככה השתחוו לפניו, ובא איזה רק מישהו אחד מתורגמן שמדבר בשפה של האדם הלבן, והוא מסביר לו ואומר לו, שמע, זכית. אומר לו, למה זכיתי? אומר לו, אתה תהיה המלך שלנו. אומר, איזה יופי, וכולם משתחווים לו ואוהבים אותו מאוד, וכולם שמחים. ואז הוא שואל, מה קרה למלך הקודם? אז נהיה שם שקט כזה וחיוך נחמד כזה מאוד, מעצם לעצם, מה שנקרא. אז הוא הבין שיש פה איזה משהו כזה לא נעים. הוא אומר, אוקיי, יש לי אפשרות נגיד לסרב בנימוס להיות המלך שלכם, ופשוט לחזור בחזרה עם הספינה שלי. אמרו לו, לא, אין לך אפשרות כזאת, אתה המלך שלנו. והם המשיכו להרים אותו ועשו מסיבה של 7 ימים, ונהיה לו שם, באמת קיבל כל מה שהוא רצה, כולם הקשיבו לו. בסוף הוא לא יכל להתאפק, הוא הצליח איכשהו לשכנע את אחד מהשרים שדיבר בשפתו, שיגיד לו מה הסיפור, אמר לו, תשמע, אסור לי לספר לך, יארגו אותי. הוא אומר לו, אני מבטיח לך שלא יקרה לך שום דבר, אני לא אספר לאף אחד. הוא אומר לו, שמע, אצלנו המנהג זה שבכל שנה אנחנו מחליפים מלך. בדיוק אתה הגעת. והוא אומר, מה עושים המלך הקודם? הוא אומר, יש פה איזה אי שנמצא שמה,
ואנחנו פשוט לוקחים אותו באונייה, מורדים לו את הבגדים של המלכות, שמים אותו באי הזה, והוא אומר לו, והוא מה? הוא אומר, הוא מחזיק שם לפעמים שעתיים, שלוש, זה אי, אתה יודע, לא כל כך אי סימפטי. אי לא פשוט. בן אדם מזדעזע, הוא הבין שחסרים לו עוד 300 וכמה ימים, והוא הולך להגיע לאי הזה ש... עשי להחזיק בו זה כמה שעות, אתה בלי אוכל ובלי מים, יש שם כל מיני חיות רופות. תפס את עצמו מה הוא יעשה, והחליט לעשות בניות קבלניות נפלאות, נדלה נפלא באי הנטוש הזה. החליט להגיד לכל אנשי הכפר הזה, אמר להם, תקשיבו, מי שהולך לגור באי שמה, אני אתן לו שפע של אוצרות כעד המלך. ואנשים התחילו לגור לשם, והוא היה מגיע לשם פעמיים בשבוע לבקר באי הזה, ולאט לאט התחיל, אנשים הכירו אותו, אהבו אותו, הוא אהב אותם. נגמרה השנה, אמרו לו, טוב, אתה צריך להוריד עכשיו את הבגדים שלך. הוריד את הבגדים שלו, ושלחו אותו לאי הבודד הזה. אבל הוא יודע שבאי הבודד הזה מחכים לו בגדים חדשים שהוא כבר שם שם, ומאות ואלפים של אנשים שכבר אהבו אותו, שהיו מחוברים אליו, שהתפתח האמון שלו. פלא גדול. פלא גדול. היה הנטוש הזה, זה המקום שאני בעצם מגיע אליו כשאני מפסיק להיות מרופד בו מסביב. זה יכול לקרות לי באיזשהו שלב בחיים שאני פתאום מגלה שיש איזה אי נטוש שאני יכול להשלים עם איזשהו נטוש, ואני יכול גם לאייש אותו, להכניס את האישיות שלי. חזל רמזו על זה באמירה הזאת, במקום שאין אנשים ישתדל להיות איש. מקום אצלך שהוא נטוש, תמלא אותו בנוכחות שלך. הטבע היא בעצם מגלה לי את האפשרות להתמלא מעצמי בעצמי, להיות אדם מלא. כשאני מתמלא בעצמי מעצמי, זה ממש תרגול שאני צריך להתחיל לבקר בתוך המרחב הזה שנקרא אני. ממש ככה. הבעל שם טוב הוא מפרש על הפסוק בוא אל הטבע. תלמד לבוא אל הטבע, הטבע הזאת יכולה להתבטא בתוך המילים שאתה אומר, בתוך מילים של תפילה, של לימוד או סתם של מלל שאני מדבר עם בן אדם. לאט לאט אני לומד לבוא אל הטבע, זאת אומרת להיות נוכח במילים שאני אומר. טבע זה גם מלשון טבע של מילה. אני לומד להכניס את האישיות שלי לתוך המילים שלי. איזה חוויה מדהימה הזאתי כשאני מצליח לאט לאט לדבר את מי שאני. פלא גדול. עד שאני לא לומד לבוא אל הטבע, אז אני מוציא מילים של כאב שהם יכולים להתבטא בצורה של מבול. גם כשיש לי כאב, אני לא מצליח לבטא אותו במילים הנכונות. ומה שיוצא ממני זה בעצם כאב, אני מוצף רגשית. אני מנסה ליצור מערכת יחסים, וברגע שנוצרת מערכת יחסים של אהבה, שהלב שלי פתאום נפתח, אז עם פתיחת הלב פתאום מגיע המון המון כאב. והכאב הזה הוא בעצם הופך להיות היסוד הדומיננטי בקשר. אני מוצא את עצמי מעליב את בן הזוג שלי, או מעליב את עצמי, מוצף רגשית בכל מיני מערכות יחסים, והנקודה שלי זה לבוא אל הטבע. לא לחפש את הפתרון בחוץ, אלא לחזור לחפש את השקט הפנימי, נקודת נוח, בתוכי, בתוך הטבע. נוח איש האדמה, פלא גדול. נוח נקרא איש האדמה, כיוון שהוא זכה למצוא את האדמה שבתוך הלב. פלא גדול. מי שזוכה למצוא את האדמה שבתוך הלב, אחרי זה זוכה לנטוע את הפירות שלו בתוך האדמה. המאה השילוח הוא מרמז על כמה וכמה עניינים בתוך המבנה של הטבע, איך שהקדוש ברוך הוא בעצם מצווה את נוח להכין את הטבע, זה איך שאני בעצם בונה לאט לאט לומד להכין מרחב אינטימי שיכול להכיל את האישיות שלי. פלא גדול. אני אקרא כמה מהפסוקים האלה על הטבע. הפסוק הראשון, עשה לך טבעת עצי גופר. עצי גופר, מי שיצא לו פעם לראות, אני לא יודע איך זה נראה, אבל מי שיצא לו פעם לראות, נשמח פעם שיגיד לי. חז"ל אומרים שזה מלשון גופרית, יש סוג של עץ כזה שנקרא עץ גופר, אבל זה מרמז על
גופרית. גופרית זה בעצם עוצמות, עוצמת החיים שלך. תדע לך שהאדמה שלך, האדמה שלך שבלב, היא מחוברת בוודאות לעוצמת החיים שלך. הרבה פעמים אני חושב שעוצמת החיים שלי זה דבר שהוא, אני צריך להסתיר אותו, לא להכניס אותו לתוך המערכות יחסים שלי, אבל בעצם עוצמת החיים שלי זה חלק מהחומר שאיתו אני עובד. בלי עוצמת חיים אני לא יכול להתחבר לתוך האדמה שבלב שלי. מערכת יחסים שלא נוכחת בעוצמת החיים שלי זה מערכת יחסים שאני לא מצליח להביא לשם את האדמה שבלב. כדי להתחבר למצפן שלי אני חייב להביא את העוצמה שלי. יכול להיות שהעוצמה שלי יש בה המון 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 דברים מיותרים שנדבקו בה, כמו כעסים ועלבונות וכיפוח ומרמור. גם זה נקרא גופרית. אבל השורש של זה זה העוצמה שלי, ואני לא רוצה לוותר על העוצמה הגדולה שהיא בעצם החומר שאיתו אני עובד. אז הדבר ראשון שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו, עשה לך תיבת עצי גופר, שהחומר של התיבה יהיה מעצים של עוצמה. החומר שאיתו אני עובד זה עוצמה, העוצמה של האישיות שלי. היא יכולה להתבטא גם בחלישות שלי, גם בדברים שאיתם אני חלש. קינים תעשה את התיבה. קינים הכוונה לא קינים כאלה שעוקצות את הראש, אלא עם קוף, מלשון חדרים. חדרים חדרים תעשה את התיבה. היכולת שלי בעצם לעשות את התיבה לחדרים, זה יכולת להסביר במילים את מה שאני מרגיש. זה נקרא חדרים. פלא גדול. המקובלים אומרים שחדר זה חסד, דין ורחמים. כל מרחב של חדר יש בו חסד, זה חטא, דין, דלת ורחמים זה רש. וזה מרומז גם כן במילה קינים, שזה חדרים חדרים. אני בעצם לומד לתת מקום לכל רגש שנמצא בתוכי. אני מבין שאין רגש שאין לו מקום. אין כזה דבר רגש שאין לו מקום. הרבה פעמים אני יוצא מנקודת הנחה שיש רגשות שאני מתבייש בהם, או רגשות שאני פשוט לא יודע להגיד אותם, לתמלל אותם, להוציא אותם במילים. יש לי עניין לתרגל, לתאר במילים את מה שאני מרגיש. זה אחד מהיכולות שלי להיכנס לטבעה ולבנות מרחב אינטימי ולמצוא את האדמה שבתוך הלב. זה ללמוד להגיד במילים את מה שאני מרגיש. אם למשל אני נמצא בסיטואציה ופתאום אני מרגיש קיבוץ, אז התכונה הטבעית שלי הרבה פעמים תהיה להתמודד עם זה, לסבול את זה, להיות על זה. התכונה המודעת תהיה להגיד לעצמי איפה הרגשתי את הקיבוץ הזה. היה לי קיבוץ בבטן עכשיו כשהבן אדם הזה דיבר, אז אני צריך לדעת את זה. אני צריך לתת לזה את המקום של ידיעה, לאט לאט ללמוד את החדרים שנמצאים בתוך התיבה שלי. כיוון שאם אני לא יודע להגיד אותם במילים, הם אחרי זה נפלטים שוב פעם כמו מבול על הבן אדם שלידי. הוא לא יבין מה אני רוצה ממנו. אם אני צריך להגיד קודם כל לעצמי את העלבון שעברתי, או את הכאב שעברתי, או את השמחה שעברתי, ומה בדיוק הנקודה שמעוררת אותי או מחבה אותי, אם אני אצליח להשתמש בכוח העצום הזה שנקרא מילים, זה נקרא קינים תעשה לתיבה. להצליח להסביר כל הרגשה שלי באיזה חדר היא נמצאת, לתאר אותה. פלא גדול. וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. הקדוש ברוך הוא אומר לנוח לקחת את התיבה שהיא עשויה בעצי גופר, והיא מלאה מלאה בחדרים, ולחסות אותה בכופר מבחוץ ומבפנים, כדי שזה יצוף על המים, או שהמים לא ייכנסו פנימה. אחד מהפירושים של כופר זה מלשון כפירה. פלא גדול. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות עבודה אמיתית עם עצמי, של אמונה, אני חייב ללמוד להיות כופר. פלא גדול. פלא גדול. אני צריך ללמוד... בדיוק.
מצוין. זה מה העניין להיות, מה העניין לדעת להיות גם כן, לדעת לכפור בו בחוץ ובבפנים. אני לומד כל הזמן על החיים מבחוץ ומבפנים, איך החיים צריכים להיות. ומרוב שלמדתי איך החיים צריכים להיות, אני לא לומד איך החיים. אני לומד על החיים ואני לא לומד אותם. אני לא מצליח להכיר אותם. אני כל כך למדתי איך גבר צריך להיות ואיך אישה צריכה להיות, איך בית צריך להתנהל ואיך אני צריך להתנהל, מה זה יציבות ומה זה דבר רעוע. כל המידע הזה זה מידע שאם אני לא אלמד לכפור בו, אני לא יודע להאמין. פלא גדול. וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. פלא גדול. פלא גדול. זאת אומרת, חלק מהמסע שלי זה כשאני מגלה שדברים הם לא הולכים כסדר, הם לא פועלים, אני נלחם פה במשהו נורא נורא כואב, אז אני צריך להטיל חתיכת סימן שאלה על מה שאני יודע. אני לא חייב להטיל סימן שאלה על כל דבר. אם זה הולך לך עם זה, מדהים. אבל אם משהו שם תקוע באיזה נקודה מסוימת, אני צריך להטיל על זה סימני שאלה. לשאול על זה, לחקור על זה, ללמוד את זה. להיות קצת עם איזה עזות ותעוזה בעניין הזה. זאת הדרך היחידה שאני יכול לרכוש בחזרה אמון. אמון שלי הוא תלוי בזה שאני יכול להטיל ספק על מה שלא מתיישב לי בלב. אחרי הרבה זמן בעצם שאני מזהה שלא, שגדלתי במציאות שהלב היה בעצם איבר שולי, שאתה צריך בעיקר ללמוד איך לחנך אותו כדי שהוא ידע להתמודד עם המציאות. אז כדי למצוא את המצפן שלי, אני חייב לעבור תקופה מסוימת שבה אני לומד לחזור להקשיב ללב. כשאני לומד להקשיב ללב, זה כמו לקחת איזה ספר ישן מהספרייה הישנה, ולהוציא את הספר הזה ולהתחיל לאבק אותו מכמות מטורפת של אבק. הלב שלנו מתמלא בשכבות, שכבות של אבק מחוסר שימוש. פשוט לא היה עניין כל כך. אני לאט לאט למדתי שמה שאני מרגיש זה לא באמת רלוונטי. השאלה האמיתית היא איך אני מצליח לתפקד. פלא גדול. למדתי הרבה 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 זמן איך לתפקד, גם כשהלב שלי מתנגד לזה, גם כשהגוף שלי סובל מזה. גיליתי שאם יש לי בחילות, אני יכול לקחת כדור נגד בחילות. אם יש לי בעיות לישון, אני יכול לקחת כדור שינה. גיליתי שיש לי כל מיני אפשרויות בעצם להתמודד מול ההוראות הקבועות שהגוף שלי והלב שלי אומרים לי, ואז אני אומר לעצמי, איפה המצפן שלי? מצפן זה עסקת חבילה מאוד מאוד רצינית. מצפן לא מגיע לבד. מצפן מחייב מרחב של הקשבה. מצפן מחייב אינטימיות. כדי להגיע לכל הדברים האלה, אני חייב לתת ללב להגיד את שלו ולשמוע אותו. זה שאני שומע את הלב לגמרי, בלי מעצור, בלי טיפת חסימה, בלי לנסות לאזן אותו כל הזמן או בכלל, זה רפואה מאוד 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 גדולה. זה שאני שומע לו ומקשיב לו, זה לא אומר שאני בהכרח אעשה כל דבר שהוא אומר לי, אבל זה אומר שאני אצליח לשמוע כל דבר שהוא אומר לי. אני אלמד לפתח איתו דיאלוג. בשביל לפתח איתו דיאלוג, אני חייב ללמוד את סוד הכפירה. כפירה בריאה, שמאפשרת ללב פתאום לדבר. כי אם אני לא לומד את הסוד הזה, אז כל דבר שהלב יגיד, אני אגיד לו, זה לא בסדר להגיד כזה דבר. אתה לא תגיד כזה דבר. אבל אני סובל. זה בעיה שלך שאתה סובל. אבל רצית מצפן, לא? כן, רציתי מצפן טוב, אתה מצפן קולקל. נשמה, למצפן, מצפן אין לו מוסריות. מצפן אומר את האמת. זה יותר גרוע ממוסריות אפילו. מצפן לא אכפת לו איך הדברים נראים. מצפן פשוט אומר לך איפה הצפון נמצא. לא אכפת לו שזה בדיוק בכיוון ההפוך שאתה הולך. פלא גדול. איזה מצפן מקולקל. לכן קודם כל הוא הקדים וחפרתה אותה מבית ומחוץ בכופר. פלא גדול. וזה אשר תעשה אותה, המידות של התיבה, 300 אמה אורך התיבה, 50 אמה רוחבה ו-30 אמה קומתה. פלא גדול. כל המרחב הזה הוא מרחב תלת ממדי, של אורך ורוחב וגובה.
הצורך. הוא מרמז על הריפוי, על כוח המצפן, שהוא בעצם כוח ארוך. כי הוא מגלה לי בעצם שהדרך ארוכה, אבל לא ארוכה בקטע מהאש, אלא ארוכה בקטע מרפא, פלא גדול. המצא ארוכה ומרפא, ארוכה בעברית זה ריפוי. רוחב זה מלשון מרחב. וקומה זה בעצם הגדלת האישיות שלי לידי כוח האינטימיות, פלא גדול. אורך האמה 300 אמה, הרוחב שלה זה 50 אמה, והקומה שלה זה 30 אמה, אותיות שין, נון ולמד, אותיות לשון, פלא גדול, ככה המאה שילוח הוא מביא, אותיות לשון. תלמד להשתמש בלשון שלך בן אדם, תלמד לדבר את זה, תלמד להגיד את החיים שלך לעצמך, ואותיות נשל, להשיל את מי שהייתי אתמול. הלשון שלי יכולה לדבר בעזרת הכוח שלי להשיל את מה שאני יודע, פלא גדול. זה המרחב של הטבע. ברגע שאני לומד לתרגל את המרחב הזה של הטבע, שזה 300 אמה אורכה ו-50 אמה רוחבה ו-30 אמה קומתה, אני בעצם מבין שהדיבור שלי הוא דיבור תלת ממדי, פלא גדול. איזה יופי זה שהדיבור נהיה תלת ממדי, עם עומק. הדיבור שלנו יכול להביא את האישיות שלי אם אני אאמין לו. צוהר תעשה לתיבה, צוהר זה חלון. הבעל שם טוב הקדוש מפרש צוהר תעשה לתיבה שהדיבורים שלך יהיו מצהירים עם אור. זה אחד מהיכולות שלי לבדוק אם באמת אני מחובר לתיבה שלי, לאדמה שבתוך הלב, זה לראות שהדיבור שלי זה דיבור שהוא מאיר. אם אני אומר את כל הדיבורים הנכונים, אבל זה מדכא את הצורה, זה אומר שזה עוד לא התיבה. כן. אתה יכול לשבת עם בן אדם ויגיד לך את כל הדברים הנכונים, אבל בא לך למות, אז כנראה שזה לא דיבורים מתוך התיבה. הדיבורים של התיבה זה דיבורים מצהירים, עם צוהר. צוהר תעשה לתיבה. תקשיב. התיבה, האישיות שלך, היא מלאת צבע, מלאת יופי, מלאת אור. כל עוד אתה לא רואה שהיא מלאת אור, אתה עוד לא בתוך האישיות שלך. כל עוד אתה מגיע בעין רעה על עצמך, בתור האדם הלא בסדר, ומתוך המקום הזה אתה מנסה לדבר, אתה מדבר בלי צוהר, בלי חלון. וחבל שהדיבורים שלך יהיו מצהירים. פלא גדול. צוהר זה יהלום, איזה יופי, איזה יופי, נכון. האמת שרשי מפרש, יש אומרים חלון ויש אומרים אבן טוב. רבי נחמן יש לו על זה תורה. היכולת שלי בעצם להצהיר שהדברים יהיו בעצם מהירים, זה יכולת מאוד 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 עמוקה. אני צריך לראות איך אני ניגש אל החיים עם חן, עם היופי, עם אור. צוהר תעשה לתיבה ואל עמה תחלנה מלמעלה. זאת אומרת שהיא לא תהיה עד הסוף, אלא עמה אחת מלפני הסוף. ואל עמה תחלנה מלמעלה, זאת אומרת עמה זה מלשון אמא. חיבור לעומק. תדע לך שאם הדיבורים שלך הם נוגעים באדמה, והם נוגעים נכון באדמה, הם יהיו מחוברים עד אמא העליונה. עד הבינה העליונה שנקרא ואל עמה תחלנה מלמעלה. פלא גדול. אנחנו יכולים להרגיש את זה שאנחנו מדברים לפעמים את הדיבורים הכי פשוטים בעולם, הכי כאן, בכאן ועכשיו, והם פשוט בוקעים את כל הרקיעים שיש. זה האדמה שלנו. פלא גדול. פלא גדול. האדמה שלנו זה המקום הכי עמוק שיש בעולם. הרוח הכי גדולה נמצאת בתוך האדמה שלנו. ההגשמה הכי גדולה יכולה לצאת רק דרך האדמה שלנו. פתח התיבה בצידה תשים. הפתח של התיבה נמצא בצד של התיבה. כיוון, למה זה בצד? כי להיכנס לתיבה שלי זה מחייב אותי להיות יצירתי. כל עוד אני מחפש את הפתח של התיבה שלי
במיינסטרים, בדרך של כולם, אני לא אמצא, לא צריך להיכנס לשם. זה מסע של בן אדם אחד. אני מנסה כל הזמן לברוח למסע שכבר אנשים אחרים עשו, לדרכים שכבר אנשים אחרים הלכו בהם. אני יכול לעזר באנשים אחרים, זה דבר מדהים, זה דבר חשוב, זה דבר יקר. אבל בסופו של דבר, כדי להיכנס לטבע שלי, פתח הטבע בצידה תשים, בצד שלה. זה משהו הכי שולי. דווקא הפתחים לטבע שלי מגיעים מהאנשים השוליים בחיים שלי. איזה בן אדם שפגשתי ברחוב ופתאום אמר לי, זה דיבור של אמת. אתה לא רואה לאיפה אתה הולך. וואו, צודק לגמרי. פלא גדול. הזכרתי את זה לפני כמה שיעורים, שבאחד מהמבחנים שעשיתי לתואר שנקרא נהיגה. עכשיו זה היה טסט שישי או שביעי, אני חושב, אחד מהטסטים. זכיתי להתמחות בעצם בנהיגה. אז אחד מהמורים אמר לי, זה באמת היה רגע אינטימי. זה בעצם נסעתי, ואז הוא תחץ על ברקס, הסתכל לי בעיניים, ואמר לי, אתה צריך להסתכל יותר בכללי. אתה ממש נעצר על פרטים קטנים, נכון? אמרתי לו, נכון, איך ידעת? אבל ידעתי. ממש הרגשתי חיבור בינינו. כנראה שגם הוא הרגיש חיבור בינינו ורצה לפגוש אותי עוד ועוד פעמים. אבל לקחתי את הדיבור הזה. אתה צריך להסתכל יותר בכללי. אתה נעצר בתוך הפרטים. לא ידעתי את זה על עצמי. לפעמים דווקא בן אדם מהצד יכול לגלות לך דברים על עצמך, ופתח הטבע בצידה תשים. כדי להיכנס לטבע שלי, אני חייב לחשוב יצירתי. כל עוד אני חושב על הדברים בצורה שלמדתי, ואני לא מעביר אותם דרכי, אני עוד לא יכול להיכנס לתוך הטבע שלי. הפתח של הטבע, הסוד של להיכנס לתוך הטבע, זה לחשוב יצירתי. לא לחשוב בצורה שגרתית. לא לחשוב כמו כולם. לחשוב רק כמו עצמך. פלא גדול. תחתיים, שניים ושלישיים תעשה. תעשה את התיבה שלוש קומות, תחתיים, שניים ושלישיים. פלא גדול. זאת אומרת, תראה על כל בן אדם שאתה פוגש, איזה קומה הוא מעורר בך. כי יש בן אדם שהוא מעורר בך איזה מקומות נורא, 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 נורא עמוקים. ויש בן אדם שמעורר בך את המקומות שאתה עדיין לא מכיר על עצמך, שהם נקראים שלישיים. ויש בן אדם שהוא מעורר בך את הכאן ועכשיו. תכיר את הדמויות במערכות יחסים שאתה נפגש, עם איזה קומה הוא מעורר, כי יש בנו שלוש קומות. קומה אחת היא נקראת גדר האדם. הזכרנו את זה לפני כמה וכמה שיעורים. גדר אדם זה נמצא באזור הלב. זה בעצם הדברים שאני פוגש בכאן ועכשיו. ויש מתחת לגדר אדם, שזה בעצם הדברים שמפעילים אותי בתחתית האישיות שלי, בדרך כלל דברים שקשורים לדברים שקרו איתי ממזמן, וממש ממש משמעותיים לי. ויש מעל גדר אדם, שזה בעצם הפוטנציאל שעוד לא הגעתי אליו. בכל מערכת יחסים אני צריך לראות איזה קומה בן אדם שלידי מפעיל לי. לפעמים אני רואה שהבן אדם מפעיל לי את כל הקומה התחתית, ופשוט מעורר שם פצעי ילדות עמוקים מדי, ואני לא יכול לעמוד בזה. לפעמים אני רואה שהוא מעלה שם מקומות, אבל כיוון שאני רואה את המערכת, שהמערכת מצליחה להכיל את הדבר הזה, אני רואה שזה יכול לקבל ריפוי ומזור. כשאני פועל בצורה לא מודעת עם הקומות שלי, אז אני יכול להימשך לבן אדם שמפעיל לי רק את הקומה התחתונה. אני אומר, איזה יופי. הוא כל כך מושך אותי, הבן אדם הזה. כל מה שהוא מציף לי, זה את כל הדברים הקשים שיש בתוכי. אבל אין לי בעצם יכולת עם אותו בן אדם גם לעורר את הקומה השנייה והשלישית, קומה שיכולת בעצם לרפא את המציאות איתו. ולפעמים אני יכול לפגוש בן אדם שהוא, הקשר שלנו הוא כל כך גבוה, הוא בקומה השלישית. אבל
אני לא יכול לחיות עם בן אדם בקומה השלישית. אני חייב רגליים לקשר הזה. אנחנו זיווג בעולם הנשמות, אבל אין שום קשר במציאות. איזה יופי. זאת אומרת, תחתיים, שניים ושלישיים תעשיה, אני צריך להבין שגם בתוכי יש שלוש קומות, ואני צריך להיות רגיש לשלושת הקומות האלה, לראות איזה קומה כל בן אדם שנמצא לידי, אנשים יקרים לי, איזה קומה הוא מעורר. לאט לאט אני לומד את סוד הקומות שבתוכי, ואני רואה איזה קומות אני רוצה לפתח בי. איזה קומות מבקשים יותר תשומת לב. איזה קומות מבקשים ממני שאני אשתדל להיות איש. לפעמים אני מזהה שהרוח שבי מבקשת תשומת לב. לפעמים אני מזהה שהנפש התחתונה מבקשת תשומת לב. ולפעמים פשוט הכאן ועכשיו, היום יום, מבקש ממני תשומת לב. יש לי בקשה גדולה להשתמש בכלי הנפלא הזה שנקרא דיבור. לחזק את הדיבורים האלה, אני יכול להיכנס לתוך הדיבורים, להפוך אותם לתיבות. התיבות האלה יכולות לשנות לי את החיים. כשאני לומד בעצם לדבר את מה שאני מרגיש, וכשאני לומד בחזרה להרגיש מהמקום הנכון, האוהב, אני מחזק את האדמה שבתוך הלב שלי. אני מחזק בעצם את החיבור שלי לעצמי. זה יעזור לי בהמשך הדרך למצוא את המסע שלי בחוץ. אני לא בעצם מחויב לצאת מהמסלול, מהמסע של החיים שלי בחוץ, כדי למצוא את האדמה שבתוך הלב, אבל אני כן מעמעם קצת את המשקל שלי, שהוא לא יהיה כולו על הבחוץ, אלא שהוא יהיה על האדמה הזאת. אני בעצם מגלה שהמון המון המון מהאנשים שסביבי, אנשים שאני אוהב, שיקרים לי, אני בעצם משכין עליהם את המשקל של האישיות שלי, וזה גורם לי לזייף בהמון המון דברים, לא להיות אמיתי. אם אני אגיע למסקנה שלא מפי הם אני חי, אלא בעצם מפי אני חי, אני חי מתוך האדמה שלי, אני אוכל להרשות לעצמי להיות אמיתי עם הבן אדם שאני מצא לידי. ואין דבר יותר מעורר אהבה ממידת האמת. פלא גדול. סיפור שסיפרה לי אותו אשתי היקרה. בעל שם טוב הקדוש, אחד מהתלמידים שלו היה רבי זאב וולף קיציס. רבי זאב וולף קיציס, הוא תכנן לנסוע לארץ ישראל, לעשות עלייה. הסתכל עליו הבעל שם טוב, שם לו את האצבע על הפה, ואמר לו, שמע, אני רוצה שבמסע הזה, הדבר היחיד שאני יכול להגיד לך, אל תדבר מהר מדי. תהיה נוכח לפני שאתה עונה. בסדר? אומר לו, בסדר. ונסע. בדרך היה איזה שערה, העונייה התבלגנה לחלוטין, והם הגיעו לאיזה אי בודד, סיפור מאוד מאוד ביזרי, הסיפור הזה, ורבי זאב וולף קיציס, הוא יורד מהספינה, הוא מבין שהיא שבורה לחלוטין, ייקח כמה זמן לתקן אותה, והוא התחיל לטייל לעצמו עם כל מיני רעיונות, עד שהוא התרחק מאוד מאוד מהכניסה לאי, ופתאום אומר, וואו, התרחקתי עם הרעיונות שלי, והם בטח כבר נסו. זאת אומרת שאני לבד על אי בודד, בבחינת רובינזון קרוזו. פלא גדול. אז הוא נמצא שם באי הבודד, ופתאום הוא רואה איזה טירה מדהימה, יפה, עתיקה, ונראית במצב טוב, בתוך אי בודד. יוצא מהטירה הזאת איזה איש עם סמלה לבנה, איש יפה תואר ויפה מראה, ונראה איש זקן מאוד. הסתכל עליו האיש ואמר לו, רבי וולף, שישי היום, עוד מעט שבת, בוא תכנס, תעשה איתי שבת. והוא נכנס, המחשבה שלו נשארה בחוץ, והוא נכנס. נכנס עם האיש הזקן הזה, והם עשו ביחד שבת של מעין עולם הבא. הוא ישב וסעד עם האיש הזקן ועם עוד 10 אנשים זקנים שמה שהיו, שלך תדע מי הם היו גם כן, 10 הזקנים האלה, והייתה שם שבת מאוד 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 רצינית, והוא פשוט אף למקומות אחרים. כל כך אהב את הזקנים האלה, אמר, אתם כאלה זקנים מדהימים. וואו, זה כל מה שעבר לו בראש. איזה זקנים מדהימים. והם חיכו אליו, סעדו איתו, ועשו איתו את השבת, היה להם תפילות ביחד. יצא השבת,
נשאר לישון שם גם במוצאי שבת, ויום ראשון האיש הזקן ליווה אותו אל החוף, וחיכתה שם ספינה אחרת. אמר לו, תעלה על הספינה ויהיה לך טוב. ולפני שהוא עולה, אמר לו הזקן, רק יש לי שאלה, תגיד, מה שלום כל האחים שלך שם בחוץ לארץ, במקום שאתה נמצא בו? אמר לו, הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו, אל תדאג. הסתכל עליו הזקן, אמר לו, להתראות. עלה רבי זאב על הספינה, ופתאום כשהוא עלה על הספינה, חזר לו המחשבה שלו ואומר, אוי, נראה לי שעשיתי בדיוק מה שהבעל שם טוב אמר לי לא לעשות. עניתי מהר מדי. הוא שאל אותי שאלה, זו השאלה היחידה שהוא שאל אותי בעצם בכל היומיים האלה, ופשוט עניתי לו, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לנו. ואני מרגיש שזאת הייתה תשובה בעייתית אולי. אוי, ואני עכשיו נוסע לארץ ישראל, ואני לא יודע לדעת לעולם אם זאת הייתה תשובה בעייתית או לא. אחרי כמה שעות, הבין רבי זאב וולף שהספינה הזאת בכלל לא נוסעת לארץ ישראל, אלא חוזרת לעיירה שממנה הוא בא. חזר למז'יבוז' והגיע לפני הבעל שם טוב, הבעל שם טוב ראה אותו בפנים קצת כואבות, עם איזה קווץ' כזה, אבל עם אמפתיה. אמר לו, שמע, ענית את התשובה הכי גרועה שיכולת לענות, רבי זאב וולף. אומר לו, למה? אומר לו, אתה יודע מי הבן אדם שדיברת איתו, שהיית אותו שבת שלמה? אמר לו, מי? אברהם אבינו. אומר לו, אוי, לא ידעתי. אומר לו, כן. ואברהם אבינו, הוא כל יום דופק בשערי גן עדן ושואל את הקדוש ברוך הוא, תגיד, מה יהיה עם הילדים שלי? והקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תדאג, אני עוזר להם. וזה מה שאתה ענית לו. אז עכשיו הוא באמת לא דואג. מה יהיה? למה לא אמרת לו את האמת? למה לא אמרת לו מה עובר עלינו? למה לא סיפרת לו מה קורה? יכולת לשבת איתו באותו רגע ולפתוח סיפור שלם של אמת. כל השערים היו פתוחים כשהוא שאל אותך את השאלה הזאת. יכולת להכריע את הגורל. פלא גדול. כשנפתח רגע של אינטימיות, כשנפתחת שאלה של אמת, כל רגע הגורל יכול להשתנות. כל השמיים מקשיבים. כשיש לך שיחת אמת עם בן אדם ואתה פתאום מונה הכל בסדר, אלוהים רואה אותי והכל בסדר, לפעמים זה הדבר האחרון שאני צריך להגיד. לפעמים הדבר שאני צריך להגיד זה את האמת. כי כשאני מצליח לפתוח אינטימיות כזאת אמיתית, אז דברים בחיים שלי משתנים. יש לנו תפילה גדולה להיכנס לטבע שלנו. וכשיגיע הזמן, אז אני אדע, כי אלוהים יגיד לי צא מן הטבע. עכשיו, אחרי שנגעת בתוך האדמה שלך, אתה יכול לגעת בה מציאות החיים, והיא לא תהיה סותרת את האדמה שבלב, היא תהיה בסנכרון נפלא איתה. יש לנו תפילה גדולה למצוא את החיבור הזה.